כמה היה חשוב לך שבתוך המוזיקה, בתוך השירים, יהיו גם מסרים כאלה? שזה לא יהיה רק בידור. תראה, בשירים, יש לי שני שירים, וגם ריח מנטה אומר את זה, יש את חומות חימר שמספר אשכרה, מה זה ומי זה ואיך זה. ומי כתבה את המילים? רחל שפירה, בת קיבוץ, לכאורה הכי, אתה יודע, נופת צופים, שוות נפש, מאיפה היא יודעת לכתוב חומות חמר סוגרות עלייך, אחות קטנה חבל עלייך, הסיפורים שדיברנו אני והיא. זאת אומרת, זה כן נבע מהמפגש איתך. בטח עכשיו מפגש איתי, וגם כן, היא דלתה אותי, היא פנתה אליי, רחל כן. שפירה, וכתבנו ביחד את חומות חמר, את תליה דחויה חרפת העדר. אתה יודע איזה זוועה הזאת, לכתוב ככה? אני לא חושבת שהיא כתבה אי פעם לאיזה זמרת, כאלה טקסטים חריפים. ואני זוכרת שקלטתי זה, אמרתי, בטח יוכלו אותי חיה, כי זה, אני פה אומרת, זה אלימות במשפחה, זה הדרת נשים, זה מעמד האישה מוכה ומושפל, זה חומות חמר. ואז בא עוד יהיה לי, יהיה מה שליבי מבשר לי, וואי, איך אני מתה על רחל שפירה. היא קראה את הלב שלי, וגם ירוסלב. הרעיון שיהיה לי, יהיה לי, זה בא מירוסלב, הוא אמר, רחל, תכתבי, יהיה לי, לא הבינה מה הוא אמר, אבל זה הביא לה איזשהו רפרנס, אז מה אני אגיד לך, תאמין לי, כל מה שקרה בשירים האלה, זה קרה, כי זה היה צריך לקרות, זה פשוט קרה. לא כיוונתי, לא פרסתי משנה לאף אחד, לא. פשוט, זה פשוט קרה. ואני יודעת שרחל שפירה, בכל הזמרים שהיא כתבה להם, אני יודעת שבעיניה אני מיוחדת מאוד, והיא מאוד אוהבת אותי, ואני מאוד אוהבת אותה, אף על פי שהמרחק כאילו מרחק מנטלי גדול ממש, בסוף הבנו שבכלל לא. מה הייתם שכנים בכלל? שכנות. היא בקיבוץ ואת ב... היא בקיבוץ. מוזיקה זה הדבר שמחבר. מוזיקה זה דבר שמחבר, מוזיקה זה דבר שמפייס, מוזיקה זה דבר שמעורר, מוזיקה זה דבר שיכול לעשות שלום. אתה מנגן למישהו משהו, אתה מפייס אותו. אתה שר למישהו משהו, אתה מפייס אותו. ואם אתה שר לו את המוזיקה שהוא אוהב, אז עוד יותר זכית.